הגעתי למטה החטופים בהתנדבות. בערב צלצלה אליי מישהי ממטה החטופים, אמרה לי, תגידי, אני שמעתי את השם רותם ליברזון ואני חייבת להגיד לך, יש לי סיפור מטורף בשבילך. שבוע שבועיים אחרי השביעי באוקטובר, מטה החטופים עשה סיור בבארי. בתוך אחד הבתים השרופים לחלוטין, באמצע המטבח, הדבר היחידי שלא נשרף עמד דף נייר, עם המתכון שלי בכתב יד של בעלת הבית לעוגת מישמיש עם בחושה. כשהראו לי, לא הפסקתי לבכות. זה לא יכול להיות שהמתכון הזה נשאר נקי, לבן, עומד באמצע בית מפויח. העליתי סיפור אצלי בסטורי. אני אמרתי, אם מישהו מכיר אישה שאוהבת עוגת מישמישים בחושה, או שאכל אצלה עוגת מישמישים, מישהו בבארי, מי מכיר, מי יודע, תעזרו לי. קיבלתי מבול. האינבוקס שלי קרס באותו יום. ופתאום באיזה אחת בלילה מישהי כתבה לי, זאת חמתי. לי היה מאוד חשוב לפגוש אותה. אני רוצה לראות מי זאת האישה הזאת. מאז ששבעה באוקטובר, הגעתי רק פעם אחת לבארי. פשוט קשה לי להגיע לשם, לראות את הבית. אני מאוד מתגעגעת לקיבוץ, מאוד. אבל זה חוויה מטלטלת להיכנס לשם. שש וחצי בבוקר, אזעקות, נכנסתי למד, סגרתי, אמיר אומר לי, אמא, תביא את האקדח. מצאתי את עצמי יושבת 14 שעות על הרצפה, וממש קיבלתי החלטה, אמרתי, טוב שיש לי אקדח, אם הם נכנסים אני לא מתחננת על חיי, אני יורה בהם, ומקסימום יירו בי. חייתי 66 שנים מאושרות ויפות, ואני לא רוצה לבלות את השנים האחרונות שלי בעזה. שלום, כיף, מים המלח. איזה מטבח מהמם. כן, מטבח בלב הבית. יש מטבח ומסביבו יש בית. אני מאוד אוהבת עוגות פירות, מאוד. גם אני, עוגות פרי זה עוגות האהובות הרגע. מה נשים במקום מישמיש? תותים. באמת? אפשר לאפות תותים? כן, בטח. וואו, לא ידעתי. רוני כל הזמן קיבטה בדרך שזה יהיה תותי. כמה זמן לא הכנתי עוגה. כן, בטח. כן. חשבנו על זה. כן, אני מאוד אוהבת לאפות. אנשים בקיבוץ של פעם, כשעוד לא היו אמצעים לבשל במטבחים, היו אפות עוגה. לכל אחת הייתה בית פטיליה, סיר פלא, שיהיו שמים על, על הפטיליה, וכל יום חמישי בערב היית עוברת בקיבוץ ומריחה את הריח של האפייה. זה היה כזה טקס לאפות עוגות. מושלם. איך את עכשיו בים המלח? איך בכלל הקהילה שלכם שם? היא פוסט-טראומטית כזאת? קושי אדיר או שאנשים חזקים ועמידים? באופן כללי, מסתכלים באמת עם הפנים קדימה. אתם כועסים על הממשלה? תראי, ברור שיש להם אחריות לזה. לקונספציה זה לא רק הצבא, זה גם הממשלה. זה שהם מנסים לגלגל את זה עכשיו רק לצבא. תראי, לצבא יש חלק באמת גדול מאוד. אבל גם הממשלה. מי אחראי על הצבא? הממשלה. זה קשור ללחצים פוליטיים. שאלה. איפה לשים את הכוחות, כן? אני המומה מאומץ הלב ומהיכולת העמידות ומהאופטימיות. וואו, תראי איזה יופי. אנחנו עושים את העוגה הזאת כשאנחנו מגיעים לחצרים.